אחרי שלמדנו איך עושים סיכת כפתור רגילה, אנחנו נעבור לסיכת מחזיק מפתחות. העיקרון הוא ברור, שוב, הכנו את התמונה שאותה אנחנו רוצים לשים על המחזיק. צלחת, מניחים את התמונה על הצלחת. על התמונה שמים את השקף. השלב הזה הוא שלב זהה בכל סוגי הסיכות. לחיצה אחת. יש לנו את הגב שיש לו חור בשביל המחזיק מפתחות. יש לו שני צדדים, כן? צד שטוח והצד של הקונוס. אנחנו שמים את הצד השטוח כלפי מטה, הקונוס כלפינו, כאשר החור של מחזיק המפתחות נמצא פה, תמיד בצורה ישרה. סיבוב, לחיצה, הסיכה מוכנה, כל מה שנותר לעשות זה להכניס את מחזיק המפתחות לתוך הסיכה.